האלוף מספר 1, המדריך מספר 1. החיים הם געגוע, לב שלם אבל פצוע, שום דבר פה לא ידוע מה יהיה מחר. נתקן את הטעות, נחבק את התמימות, נקדש את המהות, נזרוק את כל השאר. אלוהים אוהב את הילדים שלו, ודואג לנו בדיוק כמו לעצמו, וכותב בכתב ידו את הגורל שלי, גורל שלי. שמע ישראל אדוני, איזה עולם אחי, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הוא שומע תפילות ואוסף את הדמעות, בשעות הכי קשות אף פעם לא לבד. ושמחתי בחיי ואהבתי עד בלי די, וראיתי מול עיניי איך החושך הופך לאור. אלוהים אוהב את הילדים שלו, ודואג לנו בדיוק כמו לעצמו, וכותב בכתב ידו את הגורל שלי, גורל שלי. שמע ישראל אדוני, אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. חזק, חזק, הוא קדימה. טוב מאוד, איזה אלופה. ישראל אדוני, אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שמע ישראל אדוני, אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. היי תומר, אח יקר ואהוב, מה נשמע, מה קורה? זה שלומי, מסקי. קודם כל תודה רבה לך ענקית על הכל, נהנינו איתך במקסימום של המקסימום, כמובן שנמליץ, אתה פשוט וואו, ממש הסבלנות שלך והרוגע והשלווה, אתה ממש אחי, אתה אדם השראה, בלי קשר לסקי. יופי, יש לנו אותו מדריך תומר מספר 1 בארץ, ובגיאורגיה. איפה עוד בעולם? כל איפה שאתה מטייל, אתה יודע שאתה מטייל? היי חברים, אני רוצה להמליץ המלצה ממש חמה על תומר חיון. אני אחרי 3 פעמים שלקחתי מדריכים, בכל פעם הרגשתי שבזבזתי את הכסף ואת הזמן שלי, את הביטחון שלי היה ברצפה בגלישה. איכשהו מצאתי והגעתי לתומר. אני חייב להגיד שתומר, קודם כל, בן אדם זהב, סבלני, אכפתי, יורד לפרטים הקטנים, מבין בדיוק מה חסר לך ואומר לך את זה. זהו, פשוט נהניתי וחזר לי כל הביטחון לגלישה. הרגשתי שאני סוף סוף נהנה מהסקי ולא סובב ולא מרגיש שכל פעם צריך ליפול ודברים כאלה. אם אתם מחפשים מדריך ישראלי שגם יהיה לכם תקשורת טובה, מבחינתי זה הבן אדם, וזה לא ממומן כמובן. תהנו.